אמרנו שכל מה שבאו לבנו את המדינה הזאת, זה הייתה תנועה של מורדים. תנועה של מורדים. אנשים מרדו. מרד זה מרד. מרד הוא כולל בתורה, כולל בכל. כל המהות של מה שנבנה בארץ ישראל זה מרד. זה מורדים שעבו את האלה לבדולח, שעבו כל מיני דברים קשים, והחליטו להתקומם, להתקומם ולקום ולמרוד בהכל. והמרד הזה עוד ממשיך. לפעמים הוא פחת, לפעמים הוא יותר, אבל הם מורדים בהכל. עכשיו, הרבה אנשים מעדות המזרח וככה, בכלל לא היה אצלם את המרד הזה. הלכו, התאספו, אמרו להם, בוא, יש עלייה, זה בא בגלל התמימות, זה בא בגלל ארץ ישראל, זה בא כי הבטיחו לו בארץ ישראל יהיה טוב, זה בא בגלל כך, זה בא בגלל כך, זה בגלל אהבת ציון, הוא לא הבין מה זה ציון, לא מבין. בקיצור, התאספו שם בארץ כולם ביחד. הביאו קצת מפה, קצת מפה, גיוונו את זה שיהיה צבעים, שיהיה יפה, סידרו את זה הכל בצורה מסודרת, עשו משהו, חבילה יפה מאוד. עכשיו, החבילה הזאת, תלוי כל אדם איך רואה את החבילה הזאת. והחבילה הזאת, המהות שלה זה מרד. מרד. מי שהולך עם החבילה הזאת זה מהות של מרד. הם מורדים בזה ומורדים בזה וכל דבר. כולם יגידו כן, הם יגידו לא. כולם יגידו לא, הם יגידו כן. זה מרד. מורדים בתורה, כי מי שמורד הוא מורד. זה העומק של הדברים. זה העומק של הדברים שאנחנו חושבים אותם. אולי טועים, טועים, אבל זה מה שאנחנו חושבים. רבי יוסף, הכל מרד, הכל מרד, זה המהות שקם מרד, אז מורדים בתורה, מורדים. אז כן, רבי יוסף, אז יש עוד אנשים צדיקים ותמימים שעושים את הכל וחיים את זה, ובשבילם זה לא מרד, הם אוהבים את השם, אבל הראשים שמובילים את זה, זה המרד. החרדים בזמן שהקימו את כל הדברים, הם לא היו עם זה. הם לא היו עם זה, הם לא היו עם הדברים האלה, הם הלכו בצד, אחר כך הבינו שבלי שכל היהודים יתקבצו, לא יהיה כוח לעשות את זה, אז עשו בריתות, בריתות מתחלפות, עשו בריתות, וככה עשו בריתות, וכל היהודים עלו. נתנו לזה את המושבה פתח תקווה, את זה כך, את זה כך, חילקו את הארץ לחמש מושבות, עשו את כל מה שעשו, כי זה מה שהרגישו, שאם לא אין לנו את הברית עם כולם, אז זה לא יהיה כלום. לא נצליח להקים את זה. ואז כל אחד מאינטרס שלו, חלק הצטרפו, חלק הצטרפו יותר מאוחר, חלק כך. מדינת ישראל החתם סופר שלח את התלמידים לפני הציונים שעלו, תלמידי הגאון מווילנה הגיעו לשם לפני, כל העליות שהיו לפני ולפני ולפני, תמיד ארץ ישראל הייתה מסוס כל הארץ. אמרנו רבי יוסף לפני כמה שבועות, תסתכלו, שמתי שבאו העלייה עכשיו שבאו לישראל, הם לא הלכו לכבוש את הכותל. הכותל נקבש בסוף, אחרי הכל, אחרי שהיה 700 מטר להגיע לכותל, נתנו הוראה, לא, קודם נקבוש את אילת, נקבוש את הכל, נשאיר את הכותל לסוף. ותסתכלו רבי יוסף, כל הזמנים שעם ישראל היה בארץ ישראל פעמיים, בית ראשון, בית שני, היו בירושלים, בחברון ובערים מסביב. כל מישור החוף היה ריק. היה יפו, אשקלון, חלש. אבל כל היהודים היו מרוכזים ביהודה וסביב, ירושלים ובגליל. ועכשיו שבאו לארץ ישראל, הלכו כולם לבנות את רוב הדברים ליד הים. למה? תחכו מירושלים. השאלה מסמל תורה, יהדות, מסורת, פעם, טרדישן, כל הדברים של פעם זה מסמל. מה? תחכו. מהמרד. חלק מהמרד, להיות ליד המים, להיות סוחרים, לנסוע לחוץ לארץ, לעשות מסחר, להיות ליד הכל, לא להיות ליד התורה. 700 מטר להיכנס לכותל, אמרו אחר כך, ותמיד ירושלים ברחמים תשוב, ירושלים, ירושלים, אבל התרחקו מירושלים. כי בכל, לא רצו את הכוח של ירושלים, שזה מסמל את בית המקדש, את התורה, את המסורת, את עירת שמיים. זה, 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 הם באו עם משהו אחר, הם באו עם דעות אחרות. כן, הם היו צריכים להסתדר עם, עם התלמידים של הרב קוק, שהסתדרו איתם כך, היו צריכים להסתדר עם כך. עשו דילים עם כל אחד מה שצריך. אבל הקו היה מרד. ומי שמורד בדבר, הוא מורד בהכל. אין למרוד בחצי. או שאתה מרדן, או שאתה לא מרדן. כל מי שהוא היה בתנועות מרד, הוא יודע שזה לא נגמר אצלו המרד. זה נהיה חלק מהחיים. זה כל הגנים של האדם עם גנים של מרד. אתה לא מרדן, אז אתה לא מרדן. מי שמרדן, הוא מרדן.